מגבילים המדורגים מכשיר מאוד אטרקטיבי אצל הבנות. ומרוסיה... אמרת כבר בעצם שזה בעצם המתח של הבנים פחות או יותר. כן, בדיוק. אנחנו נוכל לראות כרגע כמה אלמנטים שלקוחים מעולם הבנים או הגברים. פירואט מעל המקבילים וגינגר ישר. חיבור מאוד קשה של שני אלמנטים. עובדת די נקי, אולי קצת עצירות, קצת פחות תנופה, אבל מאוד רגליים מתוחות, עבודה נקייה, גוף מוחזק טוב. כן, וצוקר בסוף. בסך הכל תרגיל יפה, דני. לא ראינו פה אלמנטים מזהירים, אבל תרגיל נקי. ויתרה כנראה על כמה דרגות קושי. יבגני ז'וקו. כן. הנה כאן אנחנו רואים את ההכנה לירידה וצוקערה בקרופיר עם רגליים כפופות ולנחיתה כמעט מושלמת, קפיצה קלה לפנים. איך שלא יהיה, למתקדם.